צוואר האלה. הצד שלה היו יותר חזקות. כאילו... ושני? פה? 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 כן, זה לגמרי. בסדר? אנחנו ניגשים לצוואר, בצד הזה, כאילו, בלאזר, ליבר, גולדבלאדר, פריקארד, הארט, משהו כואב? פריקארד קצת, כן? פריקארד. פריקארד, אמרו נאמר על פריקארד שכשכתף וצוואר כואב ואומר פריקארד לא צריך לבדוק, תמיד זה יהיה רגיש. אז תדעו שיש הרבה פעמים הקשר בין פריקארד ובין צוואר וכתף, תרשמי אחר כך. בכתף, בענייני כתף זה פריקארד. וגם צוואר? גם צוואר? לארד מתסנטריטר ואומר. לארד מתסנטריטר קצת. סטומק וספלין. סטומק וספלין. וסמול אינטסטין. סטומק יותר. בואו נתחיל מפריקארד. בסדר?